טוב, שלום חברים, בווידאו הזה אני אראה לכם איך להפוך את הדבר הזה, שזה סאברסים קפואים שכתבתי יחד עם הילדים והקפאתי אותם, איך בעצם להפוך את זה למשקה סופר טעים. הנה אני עכשיו מראה לכם אותי שותה את זה, ואני יכול להגיד לכם שזה פשוט אחד הדברים הכי טעימים שיש. אמנם זה טעם וריח דעה אישית, אני פשוט אהבתי על זה. זה סופר טעים, שמתי קצת דבש וחלב, וכמובן שלא חייבים חלב, אפשר גם בלי, והדרך הכנה היא כמו שאתם רואים. עדן עכשיו חותך את הסברסים, מזכיר לכם הם קפואים. הסיבה שהוא חותך אותם ככה עם הסכין הגדולה הזאת זה כדי שאפשר יהיה להרבל אותם כמו שצריך במיקסר. יש לי, הם גדולים, כמו שאתם רואים, ואם לא חותכים את זה לחתיכות קטנות, אם ככה בגודל הזה, אז המיקסר לא מצליח לפרק אותם. מאחורה שם אתם יכולים לראות את הדבש שאנחנו הוספנו לתערובת. וכמו שאמרתי לכם, אני גם שמתי קצת חלב, אבל אפשר לעשות את זה גם בלי חלב. שימו קצת מים, מספיק מים בשביל שזה ייתכן, אבל לא יותר. עכשיו, אחרי שאתם תוכנים את זה, השלב הבא זה אתם לא רוצים לאכול את זה עם כל הגרעינים, אז מה שאני עשיתי זה לקחתי פשוט מסננת, ואת כל התערובת הזאת שיצאה מהמיקסר, אני מתחיל ככה עם כף, להוציא אותה החוצה, זה קר מאוד, זה כמו ברד, אם אתם תיתנו לזה קצת זמן אז יהיה לכם מיץ, אבל אני מאוד אהבתי את זה ככה, שמים את זה בכוס, וחבר'ה, אין לכם מושג איזה טעים זה, פשוט אין, זה פשוט אחד הדברים הכי טעימים שיש. טוב, אז בזמן שאני שותה את זה, אני אגיד לכם שאתם כמובן לא חייבים לקטוף את הסברס בעצמכם, אפשר גם לקנות, וכשקוטפים אז באמת אין מה לעשות, תמיד נכנסים קצת קוצים וכיוצא בזה, אבל זה היה שווה, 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 ואם אתם אוהבים סברס, אתם תאהבו את זה. אז תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.